שלום. שלום. מה שלומך? בסדר מזה? מדבר מחלוף. הבת שלי קנתה צלחים דגים הבוקר. נו. והיא קנתה דגים טריים, ודג אחד הוא עדיין זז, הוא חי. ואני רואה, דג אחד עדיין זז, הוא זז. אין לנו דגים זזים. מצלחים או לידכם שם? מה? או מצלחים או קנתה משלומו. אולי אתה מתבלבל. הרגע, אפשר לשאול אותך שאלה? בבקשה. אם הדג עדיין זז ואני רוצה לבשיל אותו, תן לו מכה. ניתן לו מכה או נחנוק אותו? לא, לא חתוך אותו. לא, אין דגים זזים יותר. איך היא קלטה דג? היא קלטה דג טרי או זז, וחרם עליה, עכשיו חרם עליה לבשיל אותו ככה, שהוא זז. אז אני, רגע, רגע, אני אחנוק אותו. מצחיק, מה? תראי, מי אני מדבר? אני אחנוק את הדג או לא אחנוק אותו? את אלופה. מתחתי אותך, קוראים לי אקוטי לירן, ואת היית על הכיף כיפק. איך קוראים לך? לירן, לירן. הקטעים שלי רצים הרבה בירושלים. אה, סבבה.